גלי, בואי, בואי לפה. איזה נהגת. מה אתה עושה? מה אתה עושה? אתה רוקד? אתה רוקד? כן, באמא זורמת איתה. היא אמרה לי סיפור, אמא. היא אמרה לי סיפור, אמא. ולא עם אופניים, קשה עם האופניים, זה עליות ויריות. רק נראה היא לא רוצה בלט. לא, אז שתלך לכדורסל מצידי. לא רוצה אסף! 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 מה מי נתן לך משהו? מה אתה הכנסת לפה כבר? כל הכבוד. אנחנו במקום שנקרא דיאדה בנמל, מקום להורים וילדים. לא ברור לי מה אנחנו עושים פה כי אין לנו ילדים, אבל טלי ודודי פה, אז באנו. איזה נהגת. כן, תפוס את הכלב. תפוס את הכלב, כן. רגע, רגע, למי גנבת פה את המים? רגע. ניסה ביחד. לא ביחד, לא. לא, החזיק, ניסיתי, עליתי. הופה, בזהירות, לא לדרוס את הילד. דודי, שים קונדום פעם הבאה, שים קונדום, חביבי! מה אתה צוחק?
חבר שלך. הוא יתחיל לשלם לי סחירות על המחסן. אה, הוא עדיין לא לקח את זה? לא פינה את הדברים. וואי, אביחי הזה לא בסדר. הוא לקח חלק. בסדר, אבל אתה יודע מה, זה טוב, אתה יודע למה הוא ירגיש כל כך לא נעים שיגיד לך, בוא אני אעשה לך את זה, בוא אני אעשה לך את זה, מה אתה צריך עזרה, יש לך את כל הכלים. יו, אני לא מאמין. Gracias.